זה לא צריכה לעלות עליו. יפה, לא. אם הוא לא תהיה עליו, אז הוא לא יזוז. זה כל העניין. לימדתי אותו לזוז. הוא היה נמרח, כל הזמן היה נמרח על הרגל. נמרח. הוא עושה לך את זה גם עכשיו, בטוח. יפה, מעולה. בואי תכניסי אוכל לעניינים. למה אני רוצה את זה? מה קורה? כן? טוב, עכשיו מחליטה לעשות. עכשיו תרגש את האוכל. תצטרכי ללכת. את לא עוצרת, את המנהיג שלו. המנהיגה. אם הוא לא יראה שיש לו פה מנהיג ויש לו כמו GPS שאומר לו לאן ללכת, הוא יחליט לבד לאן ללכת. תמשיך, לא לעצור שהכלב לא איתנו. לא, אני אומר, את לא עוצרת שאת רואה שהכלב פתאום מתחיל לסובב את הראש לכיוונים אחרים. תמשיך, יפה. כן, כן, כן. עכשיו תגידי לו לשבת. שב. כל הכבוד. לא היית צריכה למשוך, זה לא פייר. מה זה? זה היא לא הייתה צריכה למשוך. נכון, כי זה תלוי מאוד, גם אם הוא עייף כבר. זה גם חלק מאוד גדול מהעניין. אז אצלי הוא היה עייף. לא, אצלך הוא רק התחיל. אצלה הוא עייף, ואז הוא יושב כבר אוטומטית. אבל זה גם בגלל שהיא עשתה את הדברים מאוד נכון. גם אתה עשית, אבל גם היא עשתה מאוד נכון. נו, קדימה.